חרם. המילה עצמה מעוררת בנו אסוציאציות קשות. בעבר, החרם היה כלי חיובי ששימש קבוצות מוחלשות כנגד מרכזי כוח, אך מאז הוא הפך להיות כלי לבריונות כלפי החלשים. על פי נתונים שנאספו במרכז טאוב, מעל ל-60% מהכיתות בארץ יש בהם לפחות תלמיד אחד שהיה קורבן לחרם. הסבירות הגבוהה ביותר לחרם תהיה בכיתות ה' וו', מובן שידחנו בכיתות נמוכות או גבוהות יותר. נתון מעניין במיוחד הוא שהדיווח על חרמות בכיתה ירד בשנים האחרונות. יש שרואים בכך סימן חיובי, ויש שאמרו שזה מעיד על כך שהקטנים איבדו אמון במבוגרים שיצליחו לפתור להם את הבעיה. אפילו אם התלמידים מבינים שחרם הוא משהו פסול, תמיד ימצאו הצדקות לכך. מגיע לו, היא העליבה אותי, לא נעים לי לשחק איתו, הוא הרביץ לי, אם לא ישתתף בחרם יחרימו גם אותי. וכל הדרכים מובילות לחרם. על פי המאמר המצוין של אודליה אלקובי ויעל אברהם, הילדים עוברים תהליך טבעי מהשתייכות משפחתית להשתייכות קבוצתית, והם מגלים את כוחה של הקבוצה. כללים, חוקים, נורמות, לחץ חברתי, והילדים מגלים שלקבוצה יש כוח להשפיע. אלא שהכוח הזה עלול ליצור גם תופעות שליליות, להשתמש בכוחה של הקבוצה כנגד מי שלא שייך לקבוצה. הדרך הטובה ביותר להילחם בכך היא למנוע אותה. לא פשוט בכלל. עלינו לעשות שיחות בכיתה, להציג מקרים, להציג את ההשלכות לכך. כאן, כיד הדמיון שלכם, השתמשו בסרטונים, במאמרים, בעבודות בכיתה, הציגו מקרים שקרו לכם כילדים, שתפו אותם, אפשרו לילדים עצמם לשתף אתכם בדברים שהיו להם, בפחדים שלהם, במחשבות שלהם, בחוויות שהם עברו, שלבו את יועצת בית הספר בעניין, נסו להביא כל דרך אפשרית שיוכלו להביע את עצמם, להראות מה הם חושבים על כך, להעלות למודעות את נושא החרם, ואולי דרך כך להצליח למנוע את החרם הבא. המורים וההורים צריכים להיות עם האצבע על הדופק, לשתף פעולה ולחפש באופן אקטיבי סימנים מקדימים לחרם שעלול להתרחש לילדים שלהם. ייתכן הבעות פנים מרוחקות, עקיצות בין התלמידים, מורים צאו מחדר המורים וחפשו בהפסקות ילדים מבודדים, והורים דברו עם הילדים שלכם, ואם אתם רואים חשש אפילו לחרם, עדכנו את המורים. במקרה וגיליתם שיש חרם בכיתה שלכם, הגישה שלכם צריכה להיות להתערב. אל תצפו שזה ייעלם מעצמו. עשו זאת בצורה חכמה. בדקו האם החרם הוא בכיתה, ברשת או בשניהם, ובחרו את דרך הפעולה שלכם בהתאם למה שגיליתם. גלו מי השחקנים הראשיים, על פי רוב מדובר במאבקי כוח, בעיקר בין גורם חריג בקבוצה לגורם מנהיג בקבוצה. אספו מידע, השתמשו בתלמידים שנוהגים לשתף אתכם במתרחש בכיתה, והחליטו כיצד להמשיך. מניסיוני האישי, כדאי להזמין אליכם את השחקנים הראשיים בחרם לשיחה, וליצור ערוץ פתוח לשיחה. המטרה תהיה למצוא את הדומה והמשותף ביניהם, דבר שיכול להוביל לא רק לסוף החרם, אלא אפילו ליצירת חברות חדשה. ייתכן שתחושו כעס כלפי היוזמים של החרם, אך נסו אם אפשר לא להניש. העונש עלול לגרום ליוזם החרם לתפיסה מוטעת של הפתרון. ראו את המצב כהזדמנות להעלות בכיתה את נושא התקשורת בין הילדים, ניהול קונפליקטים, פשרות, קבלת האחר ועוד. במידת הצורך, דברו איתם על כללי תקשורת ברשת, אך זה נושא לסרטון אחר. תודה על ההקשבה, ואם תצטרכו כלים נוספים ורעיונות נוספים, אתם מוזמנים תמיד לפנות אליי. בהצלחה לכולנו.